שלום לכולם, והיום אנחנו עומדים לשחק Plants vs Zombies 2. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני אקח דברים מאוד מאוד בסיסיים. יש לי כמה דברים שלכם אין, כי הגעתי לשלבים יותר מתקדמים במשחק, אבל נעבור את השלבים ביחד ונקבל, וזה רק היום הראשון, אז זה אמור להיות ממש קל, אז אין מה לדאוג, כן. אוקיי, אז נתחיל. אני אתחיל בשורה של פרחים. הנה, עכשיו עוד מעט נגיע הראשון, אז אני צריך כבר את היורה הזה. אוקיי, צריך לאסוף. אוקיי, ניקח את זה. זה אמור להספיק בשבילו. אלה ממש, אלה הכי פשוטים, אז הם הכי פשוטים. 2 לא הכי שונה מאחד. שינו קצת, הגרפיקה היא קצת יותר טובה. 2 זה יותר לאייפדים וטלפונים, כאילו. ואחד זה למחשב יותר. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם השורה, צריך רק עוד קצת, זה נקרא סאן סטילר, הוא גונב שמש, והוא מאוד מאוד מעצבן, מאוד, לא סובלת אותו. היו כמה שלבים בעולם הזה שאני לא סובלת, ממש נתקעתי בהם ונראה אם נצליח לעבור אותם. טוב, אני אעשה פשוט שורה של היורים האלה שיחסה את כל הכיוונים, אבל אם יבואו את הקון הד הזה, זה שיש לו על הראש כזה, לא יודעת, יש לו כזה משהו על הראש, אז צריך לשים עוד יורה, כי זה לא מספיק כאילו אחד. אוקיי, זה שלב כאילו ממש ממש פשוט, אני פשוט אמשיך לשים אותם, וזה אמור להספיק נראה לי. אוי, הנה הקון הד הזה. טוב, מה אני אעשה? אני צריכה את זה שיורה 2. טוב, לא חייב, אפשר גם עוד אחד שיורה 1, זה לא משנה. כאילו, לא משנה, זה במילא יהרוג אותו, אבל כאילו, אני מעדיפה כבר צבא יותר חזק, נקרא לזה. אני אהיה בלתי מובסת. אוקיי, אני אמשיך עם השורה. זה בינתיים הולך די טוב. אין בעיות עד עכשיו. מקווה שזה יישאר ככה. אוקיי, יש לי עוד אחד קון הד כזה. אני צריכה עוד אחד כזה, אבל בא לי כבר לגמור את השורה. טוב, נראה לי אני כבר שמתי אותו בשורה הזאתי. מה אני עושה? הוא מתקרב. אוקיי. אנחנו נצליח את זה. זה הקרב האחרון. Final wave. מה נעשה? האם נצליח? סתם, נצליח, אל תדאגו. אנחנו נצליח. אוקיי, נשאר רק את שניהם. והם מתים. האחרונים. אוקיי. אז זה הכל להיום. ניצחנו. ואם אהבתם, תשכחו לעשות לייק ולהירשם. וזהו, מקווה שנהנתם. ביי.